قدامش الهبانوت شلو عداين لو هيت يا بيش في هو عداين مدبير عشان אני לא מבין את הדמות הזאת. הכתבות שלך לא רוצים לראות את זה. בגלל זה עזבת והלכת. אני עז א-דין אבו אל-עייש. עזה, אבל אתה כמו ישראלי. פלסטיני ממחנה פליטים של בטר. ישראלי, אבל אתה עזת. מה לעשות? אתה היית כאילו שייך ולא שייך. לא אני בחרתי. אמרו לי, אתה ישראלי. בדיוק שנה אחרי שהגעתי לאמריקה, יצא עוד מלחמה. אני לא שייך. אחרי שנים באמריקה, אני מרגיש זר בשני המקומות. אני זר בשני הצדדים. הייתי רוצה לצאת מפה. ומאוד לא הייתי רוצה למות פה.